תסמונת לי חריפה, מה שנקרא Acute Coronary Syndrome, ראשי תיבות ACS. אז פה מתחילים חשד לתסמונת כלית חריפה. מתי בכלל נחשוד לתסמונת כלית חריפה, מה זה אומר? זה אומר שיש ירידה בהספקת דם וחמצן בפרט ללב. מאיזה סיבה? למשל, unstable angina. למשל, acute ischemia ללב, כלומר זה התקף לב. משהו שיגרום לפגיעה בזילוח של שריר הלב, יגרום לאקיוט קורונרי סינדרום, וזה יתבטא בהתאם בתסמינים האופייניים של כאבים בחזה, קוצר נשימה, בחילות, הקאות, יכול להקרין לזרוע, ללסת, פחות שכיח. עכשיו, יכול, הדבר הזה יכול להגיע גם עם כל מיני דברים אחרים, תכף נראה. אז קודם כל, גישה הכללית, A, B, C. אחרי זה מסתכלים, יש ירידה, סימנים של ירידה בפוריה, שהם, ירידה בלחץ דם מתחת ל-90, חיוורון, הזעה, ירידה במצב הכרה, שמחשידים לירידה בפרפוזיה. למה זה חשוב? כי אנחנו הולכים להשתמש בתרופות, עשויים להשתמש בתרופות, למשל כמו ניטרולינגואל ספרי, שיכולים להוריד לחץ דם. ואם אנחנו נוריד לחץ דם, אז כבר עם לחץ דם נמוך, אז יהיה קצת בעיה. לכן אנחנו צריכים להסתכל אם יש ירידה בפרפוזיה. אם אין ירידה בפרפוזיה, כלומר הוא נראה בהכרה מלאה, אין לו לחץ דם נמוך מאוד, הוא לא חיוור מאוד, אז אפשר לתת ניטרולינגואל סאבלינגואל ספרי, שהמינון של זה כמו שאתם רואים פה זה עד 3 מנות כל אחת 0.4. עכשיו, ברגע שנותנים את זה, מה שזה עושה זה מרחיב כלי דם מורכיים ובודיים, בעיקר ובודיים, מוריד פרלוד, ובגלל זה אחד הסיבות למה לא לתת את זה באוטם ימני, מכיוון שבאוטם ימני הוא תלוי בפרלוד, בהחזר הורידי של, של אדם ללב, ואם אנחנו ניתן ניטרטים במצב כזה, אז אנחנו יכולים להכניס את הבן אדם לתת לחץ דם, כי החדר הימני עשוי סוג של לקרוס, כי הוא תלוי בפרלוד. אנחנו תכף נראה את העניין עם ה-EKG ימני, או שאולי נראה את זה עכשיו. אתם רואים שטרם הטיפול בניטרטים יש לוודא קונטרה אינדיקציות, שזה דברים שמורידים לחץ דם יחד עם ניטרטים, כמו PDE inhibitors, קרי כל הוויאגרה, סיאליס, ויטרה, כל התרופות להלונות. לחץ דם נמוך. חשד לאוטם ימני. אז איפה תחשדו לאוטם ימני? אוטם ימני תחשדו אם יש, למשל, אוטם תחתון, הולך הרבה ביחד, תזכרו את ההגעה של דם לחדר הימני, הוא דרך, בדרך כלל ה-right coronary artery. עכשיו, בדרך כלל ה-right coronary artery ממשיך ומתפצל לפוסטרוד אסנדינג artery, שלא נותנים לה, מגיעים לאינפרו וול, כלומר לעוד לקיר התחתון. לכן, אם יש לנו פגיעה ב-PDA, יכול להיות שזה פגיעה פשוט ב-RCA שפגע גם ב-PDA. לכן, מחשד לאוטם תחתון, למשל, תחשדו באוטם ימני, תעשו EKG ימני ואחורי. האמת ש-V1 יכול להסתכל קצת על חדר ימין, אז בלידים סטנדרטיים, לידים רגילים, איך ששמים את זה בדרך כלל EKG, אם יש עליות ST ב-V1, אמנם שזה יכול לסמן פגיעה ספטלית, פגיעה ב-anterior wall, עדיין כדאי לעשות, לשקול, לעשות EKG ימני. מה דה לדעתי, אני לא בדיוק זוכר איפה, מציינים את זה שבאוטם תחתון, כדאי לחשוב, אז לא זוכרים לי מה זה מציינים את זה. באוטם תחתון תחשדו על זה. או אם אתם חושבים מסיבה אחרת, לא יודע, V1 מאוד גבוה כ-ST elevation, הוא בין היחידים ש... גם יש כל עניינים שליט 3 יותר מליט 2 ב-ST elevation. לחץ דם סיסטולי מתחת ל-100, מכיוון שניטרטים הולכים לעשויים להוריד ללחץ דם. אם יש ירידה של 20% בדיאסטולי שמדדתם בהתחלה, עכשיו מדדתם שוב, ויש ירידה של 20% זה גם קונטרה אינדיקציה. אם משתמש בעינונות ב-36 שעות האחרונות, PDE inhibitors, הם יורידו לחץ דם יחד עם ניטרטים קונטרה אינדיקציה, וצריך לקחת לחץ דם שוב אחרי שנתנו ניטרטים, כדי שנגיד נפקח על זה, והלחץ דם שלו נוריד מתחת ל-100 סיסטולי, 100 מילימטר כזה. אוקיי, זה האופציה שלנו לתת ניטרטים אם המטופל לא מראה סימנים של דם בפרפוזיה ויש לו חשד ל-ACS, קליק קורונרי סינדרום. אפשר לתת לו לשקול חמצן, לא להעלות את החמצן מעל 96 ולהקפיד מעל 92, שלא יהיה יותר מדי חמצן. כל מיני עניינים של אוקסיגנציה וכאילו ריאקטיב אוקסיגנטד פרטיקלס, חמצון יכול לפגוע יותר מדי, טוב. הסקורין בלעיסה נמצא בשתי המקרים, שזה 160 עד 325 מיליגרם בלעיסה, גם אם המטופל כבר טופל באספירין, רק כשאתם מתים אספירין צריך לשים לב לקונטרה אינדיקציות, כיב פפטי פעיל, דימום בדרכי העיכול, בואו נראה את זה, כיב פעיל, דימום בדרכי העיכול בשלושה חודשים האחרונות, רגישות כרגיל, הריון, והיסטוריה של אסטמה שהחמירה תחת נון סטרואידל אנטי אינפלמטורי דרגס, ג
כי אספירין הוא גם סוג של NSAID, שאפילו אי-רוורסיבל מבחינת הפסיעות. וגם אם הוא נוטל באופן קבוע אספירין, עדיין תן לו. טוב, בזה כגב שתי המקרים, מן הסתם לחפש את האוטם, איפה האוטם, האם תהיה קונטרנדיקציה לנטרטים, כי יש חשד לאוטם ימני, אוטם תחתון, לא אוטם תחתון, אוטם קדמי, אוטם ימני, יכול לעשות גם כל מיני AV בלוקים, אז ביצוע אק"ג וחיפוש אחר סימנים של אוטם, או דברים אחרים, ומיקום האוטם. אולי, דימה, EKG beats, או MI location, אתם תראו שהלידים, בהתאם איפה שהלידים, זה איפה שהאוטם נמצא, אתם יכולים לראות, זה דווקא תמונה טובה, הקיר הלטרלי, שאולי נראה לכם במקביל תמונה לזה, בטוח יש תמונה טובה, הנה, בוא, זה תמונה טובה. אז הקיר הלטרלי, 1 AVL V5 V6, יושבים לנו הקיר הלטרלי, lateral wall MI, 1 VL V5 V6, inferior lead, הלידים התחתונים, 2-3 AVF, הם ה-inferior wall MI, האנטרו וספטל זה V1 עד V4, שזה אנטרו כאן וספטל כאן, אתם יכולים לראות את המדומים הם, והלטרל קור, טוב כמו שאמרנו. אז בואו נראה, האינפרו וול, אתם יכולים לראות איך הרייט קורונרי ארטרי הולך פה ומתפצל ל-PDA, האנטרו וול, אתם יכולים לראות פה את ה-left main שמתפצל ל-left אנטרו דסנדינג ול-left circumflexe, איך ה-left אנטרו דסנדינג נותן לאנטרו ולספטל, ספטום וול MI, ואיך ה-left circumflexe נותן לנו ל-lateral wall, lateral wall MI. מבחינת הכלי דם, אתם יכולים לראות אותם קצת יותר יפה פה, right coronary artery, שמי הולך אחורה, לרוב ה-right coronary artery נותן לנו את ה-PDA, לא תמיד, לפעמים ה-left circumflex נותן את ה-PDA, אבל בדרך כלל ה-right coronary, לפעמים גם שניהם נותנים, ה-PDA שהולך לנו לחדר התחתון, ה-right coronary artery של החדר הימני, וה-left main מתפצע ה-left lateral descending, שיש לנו את ה-septal branch, ואת ה-left circumflex שהולך אחורה. וזה מבחינת הכלי דם, וראינו איך ה-EKG נותן לנו למקם, זה הלידים הסטנדרטיים, נותן לנו למקם את המיקום של האוטם, שימו לב שאין פה התייחסות לאוטם ימני, לכן צריך לעשות את EKG ימני, גם אין פה התייחסות לאוטם אחורי, כי ביכול אז כדאי לעשות ימני ואחורי. אתם יכולים לראות איך זה עוזר לנו למקם. אוקיי, יפה. אז ביצענו EKG, ניסינו למקם את זה, חשבנו אם יש לו אוטם ימני בטעות, אם יש לו עבור לתת נטרטים, עשינו ימני ואחורי, אם אנחנו חשבנו, אם יש לו אוטם תחתון למשל, הבנו יש סימנים על ידי פרופוזיה, אם אין אפשר לתת חמצן אספירין EKG וניטרו, אם יש לו סימנים על ידי פרופוזיה חמצן אספירין, לשקול עירוי EKG ולשקול דופמין, דופמין המינון של 5-20 הרגיל, ולתת את זה אחרי כישלון של נוזלים, או כשיש סימנים של גודש רעתי. המטרה שלנו להעלות את זה כמו שאתם תראו פה, אין פה את העניין הזה, אוקיי, אין פה את העניין הזה. טוב, זה אחר כישלון של נוזלים, שנוזלים אתם יכולים לראות איך נותנים שתי מנות של 250, תזכרו שמי שעכשיו עם אוטם, נגיד אוטם קדמי, והחדר השמאלי שלו נפגע, אז מה שיקרה זה שיצטבר דם לפני החדר השמאלי, כלומר, ממה שמחזיר דם ללב השמאלי, שזה הפולמונרי ונס, שמגיעים מהריאות, ולכן אם יש כשל של הלב השמאלי, יכול להיות גודש של הורידים, כי הם פשוט לא מצליחים להסיע את הדם קדימה בריאות, בעקבות זה עלייה בלחץ ההידרוסטטי בהורידים בריאות, הלחץ ההידרוסטטי גורם לנוזלים לצאת בריאות, זה יגיע לנדיות, הנדיות יתמלאו בנוזלים, וזה מה שיגורם לנו לבצקת ריאות, ולכן זה מסוכן באוטם שהוא יעשה בצקת ריאות, ו... אם אנחנו נעמיס עליו בנוזלים, אנחנו עשויים לגרום לבצקת ריאות, כי נקדיש ונעלה עוד יותר את הלחץ ההידרוסטטי. יעד הלחץ דם הוא 90 מילימטר כספי, שתי מנות 250, אבל תעקבו אחרי סימנים של גודש רעתי, קוצר נשימה, חרחורים, בטח אם יש לו אוטם קדמי נגיד שפוגע בחדר השמאלי. אוקיי, ואם הנוזלים לא עובדים, אז אפשר לעבור לדופמין, או אם שמת לב לסימנים של גודש, אז דם. אוקיי, אז חשד ל-ACS, האם הסימנים של ירידה בפרופוזיה, אם לא, את זה, אם כן, את זה. אחרי כן, שקול מתן פנטניל למקרה שהוא כאוב, בהתאם לפרוטוקול כאב, שזה 50 עד 100 מיקרוגרם, מיקרוגרם, 1 עד 2 מיקרוגרם לקילו, אבל לא לעבור את ה-100, יש פה את ההגדרה של המינון של פנטניל, שנמצא פה בכאב,
איפה זה? למה אין חוגר שלו? מינון. הנה, 1 ל-2 מיקרוגרם, לא לעבור במנה את 100 מיקרוגרם. בסדר, זה לקה. עכשיו, טיפה קפצתי, אז בואו נמשיך עם הקלות קורונה וסינגרון, דיברנו עליה זה עתה. אוקיי, שכל מתן זופרן, המתן זופרן זה 4 מיליגרם בפוש חד פעמי, זה מן הסתם אם הוא מציג בחילות והקרות, ומש יש הערה על זה, שיש לתת רק למטופלים סוגים בחילות קשות והקרות. שימו לב בפנטניל, יגדר מצב הקר זה קונטרואינדיקציה, אם יש לו לחץ דם מתחת ל-100 תיזהרו, הוא בכל מקרה, בכל זאת אופיאט, ומטופלים עם COPD או מעל גיל 75, רק 2/3 מהמינון, תיזהרו אופיאט, הוא יכול לתקן נשימה, COPD מן הסתם פרון לכזה דבר, אז צריך להיזהר איתם, ומעל גיל 75 גם להיזהר. אוקיי? אז ראינו ACS, ראינו ירידה בפוזיה כן או לא, נתנו פנטניל אם יש לו כאב שמצריך את זה, נזהרנו בהתאם, נתנו זופרן אם יש בחילות והקרות משמעותיות, ושואלים עצמנו אם זיהינו ST elevation, מיוקרד אינפקשן, אם זיהינו סטמי, עליות ST שיתאימו, בדרך כלל עם צניחות רציפרוקליות, לא איזה ביניין early repolarization של צעיר, אלא סטמי, ST elevation, מיוקרד אינפקשן. אם כן, אפשר לשקול לתת לו הפרין ולידע את יחידת הצנתורים שיש סטמי בדרך, והמינון של הפרין זה 5,000 יחידות בפוש, אבל יש קונטרה אינדיקציות. הקונטרה אינדיקציות להפרין, איפה הם? הקונטרה אינדיקציות הם טרומבוציטופניה ידועה, תזכרו שהפרין יכול לעשות HIT, H-I-T, הפרין induced טרומבוציטופניה. תגובה כנראה אוטואימונית די נדירה, שבהם כשמזריקים הפרין יש פגיעה בתסיות, ואז הוא יכול לפתח טרומבוציטופניה. אני מניח שזאת הסיבה שהם רואים טרומבוציטופניה ידועה, רמות נמוכות בתסיות, אבל נטייה לידיהם מן הסתם אנחנו נותנים לו אנטיקואגולן, נוגד קרישה. טראומה משמעותית שהתרחשה ב-24 שעות האחרונות, הוא יכול לדמם. מטופל מחוסר הכרה עם סימנים לחבלת ראש, שמה למשל יעשה דימום מוחי, אם הוא נחבל בראש, איבד הכרה, אולי יש לו דימום מוחי, אנחנו ממש לא רוצים להחמיר את זה. ורגישות יתר גדולה לתרופה זה כמובן. טוב, אם אז דנו לפרים, שימו לב, הודעה ליחידה לתיקון נמרץ לב או ליחידה לצנתורים, שאנחנו מגיעים לסטמי, עשוי להגיע לצנתור, לפתיחה של הכלי דם או למעקפים או מה שלא יהיה, תלוי באיזה סטמי יש לו, נגיד לצנתור לפתיחת ה-LED. אוקיי? אז איזה עוד גשים נתן לנו מדע? ידי הפינוי המועדף לטיפול הוא חדר צנתורים מן הסתם, מקום שחלה לסטמי, מדבר עם קרדיולוג, טרם תחילת הטיפול, ולהעביר לו את השם הגה, יש לתעד למי הבא נוגע. אוקיי, אז זה היה, או, הנה, חשד לא אתם ממני, או אחורי, יש לבצע אקי בחיבורים המתאימים, V4R ו-V7-9, V4R זה לימני, V7-9 זה לאחורי, right leads EKG, רק נזכיר איך עושים ימני ואחורי, אז בימני פשוט מעבירים את הלידים ימינה, כמו שאתם יכולים לראות כאן, הנה, אתם יכולים לראות פה את הלידים, אופ, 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 לא, אתם יכולים לראות פה את V1R, V2R, V3, כאילו זה מקביל ללידים הרגילים שאנחנו עושים, רק בצד ימין, וזה בימני, כדי לחפש בעיקר ב-V4R את האוטם הימני, ובאחורי, אנחנו עושים האוטם אחורי, אנחנו עושים, מעבירים את ה-V4 ו-5 ו-6 אחורה, V4 ו-5 ו-6 אחורה, וקוראים V7, V8, V9. את אלה משאירים ומעבירים אותו אחורה, זה נקרא EKG אחורי. יפה, אז זה היה על הקליט קורונה לסינדרום תסמונת כללית חריפה, שוב פעם מטופל שיש לו איזה החמרה בהספקת חמצן ללב, בין אם זה unstable angina, בין אם זה התקף לב, acute coronary syndrome, נכיל בתוכו כמה דברים, בין היתר גם ST elevation myocardial infarction, דבר הכי חשוב עם עליות ST, שבו אנחנו צריכים לשים לב. ST elevation, רק אני אזכיר לכם איך נראה סטמי EKG, אנחנו יכולים לראות את העליות ST היפות האלה, שהן מגיעות בעקבות עליות ST, מקטע ST, עולה, וכדאי לחפש גם את הצניחות הרציפרוקליות, אם יש, צריך לראות את ה-ST elevation myocardial infarction, זה EKG, שימו לב, יש פה עליות, 2-3 AVF, כנראה אותם תחתון, עם צניחות, אתם יכולים לראות בצניחות ST, בלידים מקבילים. טוב, תודה רבה לכם. זה היה על, כמובן שיש גם non-stemi myocardial infarction, כן? יכולים לראות איך נראה הסטמי. אוקיי, תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד ספורט, טוב, זה היה על קורונה סינדרום, מעבודה של מדע 2024,
לכן תהיתי משהו, תודה רבה לכם, זה הכל.